עכשיו התחלתי. אה? זהו, מה? לא, עכשיו התחלתי, בשנייה הזאת. בסדר. אני רוצה להגיד לך משהו, תסתכל. אני רוצה להגיד לך מה לדעתי דופק... בוא נדבר באופן כללי על נושא של זוגיות, אוקיי? באופן כללי של זוגיות, ועל מה בעצם יוצר לפעמים קונפליקטים בזוגיות, יש המון דברים שיוצרים קונפליקטים, אוקיי? ואיך אפשר לפתור את זה גם כן, אוקיי? עכשיו תסתכל, מה זה קונפליקט בזוגיות? זה אומר שאחד מהצדדים רוצה יותר מהצד השני. מה זאת אומרת רוצה יותר מהצד השני? הכוונה היא שאחד מהצדדים רוצה לקבל יותר מהצד השני. זאת אומרת, יש נגיד את האישה ויש את הגבר, והגבר רוצה שהאישה תיתן לו מעבר למה שהיא נותנת לו, ואז יש קונפליקט. או שהאישה רוצה מהגבר שהוא ייתן לה מעבר למה שהוא נותן לה, ואז יש קונפליקט. עכשיו תסתכל, עכשיו תראה איך זה עובד, תראה. האדם מטבעו, יש לו רצון. באופן כללי, עם זוגיות, בלי זוגיות, ילד, מבוגר, יש לו רצון. עכשיו, את הרצון הזה בן אדם ממלא בהמון דרכים. הוא רעב, הוא אוכל, הוא לא יודע מה, כל מיני דברים. עכשיו, בן אדם נכנס לזוגיות, אוקיי? ומה שקורה בזוגיות, שהרבה פעמים, הוא את הרצונות שלו, הוא מצפה שהם יתמלאו דרך הבן זוג. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת, לפני שהבן אדם היה בזוגיות, אז אם הוא היה רעב, הוא היה אוכל. אם היה בדיכאון, הוא היה הולך לפסיכולוג. ואם הוא היה מרגיש שהוא לא יודע למה הוא חי, הוא היה בא אליי, לדוגמה, אוקיי? גם על הפסיכולוג הוא היה בא אליי, וגם אם הוא לא היה, גם אם הוא היה רעב, הוא היה צריך לבוא אליי, אבל לא משנה, נדבר על העיקרון. בעיקרון, בן אדם נגיד שיש לו בעיית דימוי עצמי, והוא לא בזוגיות, הוא הולך, הוא פותר את הבעיה של הדימוי עצמי שלו, בן אדם שיש לו חרדות והוא לא בזוגיות, הוא פותר את החרדות, בכוחות עצמו לבד. ואם הוא צריך לאכול, הוא הולך למקרר ואוכל, ואם הוא צמא, הוא הולך לשתות, ואם יש קר לו, הוא לובס סוודר, אוקיי? עכשיו, אחרי שבן אדם נכנס לזוגיות, מה שקורה זה שחלק מהדברים, הוא ממשיך להשיג אותם מחוץ לזוגיות. לדוגמה, גם אם הוא בתוך זוגיות, עדיין אם הוא רעב, הוא הולך לאכול. הוא לא אומר, אם אני רעב, אני רוצה שהאהבה שלי תמלא לי את הרצון לרעב. לא, אתה רעב, אתה צריך ללכת לאכול. אתה לא יכול לצפות מהבן זוג שלך שימלא לך את הרצון לרעב, לדוגמה. אם נגיד קר לך, אתה אומר, אתה לא הולך לובש מעיל, אתה סוגר את החלון, אתה לא אומר, לא, אני רוצה שהוא יגרום לי שלא יהיה לי קר. אין לזה פתרון. אבל מה שקורה, זה שאת הבעיות הפסיכולוגיות, אתה אומר, עכשיו לא צריך פסיכולוג, עכשיו הוא צריך למלא לי את הבעיות הפסיכולוגיות שלי. זאת אומרת, אם בן אדם יש לו דימוי עצמי נמוך, לדוגמה, והוא לא מאמין בעצמו, לא בטוח בעצמו נגיד, אז אם הוא היה לבד, ואולי בטוח בעצמו, הוא מתקשר, אבל יד תעזור לי. אבל אם הוא בתוך זוגיות, אז הוא אומר, עכשיו הבת זוג שלי צריכה לעזור לי. עכשיו, מה, עד כאן זה מה שקורה בפועל. עכשיו, יש כאלה שגם כשהם בתוך זוגיות, הם עדיין לוקחים אחריות על החיים שלהם, והם רוצים, והם באופן עצמאי מטפלים בחסרונות שלהם. אבל אף על פי כן, חלק גדול מהאנשים, ברגע שהם בזוגיות, הם אומרים, את כל הבעיות הרגשיות הוא צריך לפתור לי. הבן זוג צריך לפתור לי את כל הבעיות הרגשיות. עכשיו, איפה פה? ופה מתחילה הבעיה. כן, אני לא משנה, תן לי לדבר, תן לי לדבר. אני, גם מה שלא אומרים לי, אני יודע, תן לי לדבר. תקשיב, אני מנסה להסביר לך את המצב, ולהסביר לך גם מה הפתרון. קודם כל נסביר את המצב. עכשיו, המריבות בזוגיות מתחילות ברגע שבן אדם אחד לא מרוצה מהבן אדם השני. זה קודם כל מתחילות מריבות. עכשיו, מה זאת אומרת שאחד לא מרוצה מהשני? הכוונה שאחד לא ממלא את צביעות רצונו של השני. עכשיו, אם נגיד אתה רעב, דוגמה, ואין לך מה לאכול, אתה לא בגלל זה תשנא את אשתך. למה? כי אתה אומר, אז מה? אבל מה זה תלוי בה שאני רעב? כאילו, אם אני רעב, אני צריך ללכת לאכול, זה לא קשור אליה.
אוקיי, אבל אם נגיד אתה מרגיש בודד, ואשתך לילך, דוגמה, אז אתה תגיד, היא אישה רעה. למה היא לא עוזרת לי שאני בודד? אתה מתאמד למה? כי בדידות, הבן אדם מצפה מהזוגיות שתפתור לו. אבל רעב, אין אפשרות, אני צריך ללכת לאכול, אני לא יכול להאשים אותו או אותה בגלל שאני לא, שאני יודעים, אתה רוצה ממנה, כאילו. עכשיו, המריבה הזוגית מתחילה כשאחד אומר, הוא לא ממלא את שביעות רצוני. אוקיי, מכל מיני היבטים. עכשיו, הבעיה המרכזית מתחילה כשאחד מהבני זוג, וזה כתוב בספר הזה דרך אגב, הצלחה רב וחיים טובים, יש שם פרק שמסביר שהזוגיות נהרסת על הנושא הספציפי הזה. אז מה שקורה ברגע שאחד מהבני זוג רוצה אהבה מוחלטת מהבן זוג השני, עכשיו הלך על הזוגיות, עכשיו אין אפשרות להמשיך להיות בזוגיות. למה? כי מה זה זוגיות? זה שני בני אדם שנמצאים ביחד אחד עם השני. עכשיו, מה זה בן אדם? בן אדם זה לא אלוהים, בן אדם זה רק בן אדם. עכשיו, גם אם בן אדם זה אלוהים, אבל כשהוא בן אדם הוא לא אלוהים, הוא לא רק אלוהים, הוא גם בן אדם, יש לו צמצומים. הוא לא יכול לספק למישהו אחר את כל רצונותיו באופן מוחלט. אין אפשרות כזאת. בפרט, עכשיו, יש רצונות מוגדרים ורצונות לא מוגדרים. רצונות מוגדרים, יותר קל לספק, נגיד, מה את רוצה? ארון? קחי ארון. אבל אם בן אדם רוצה רצון, הרחב פיך במלא, הוא רוצה רצון לאהוב את עצמו. הוא רוצה רצון להרגיש שאוהבים אותו. הוא רוצה רצון להיות בטוח בעצמו. זה רצון גדול. מה אתה מצפה מהבן אדם השני שימלא לך את הרצון הזה? עכשיו, הזוגיות, עכשיו תתרכז טוב, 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 טוב. הזוגיות כן אמורה למלא גם רצונות נפשיים. כשבן אדם נמצא בתוך זוגיות, הוא אמור להרגיש שיותר אוהבים אותו, הוא אמור להרגיש שהוא יותר אוהב את עצמו בגלל הזוגיות, הוא אמור להרגיש שהוא פחות בודד בגלל הזוגיות, הוא אמור להרגיש שהוא יותר שמח בגלל הזוגיות, אבל הזוגיות אמורה לספק לו פתרון יחסי, לא פתרון מוחלט. זאת אומרת, זוגיות זה כמו לאכול קצפת, זה לא במקום לאכול אוכל. אתה אומר, למה הקצפת לא משביעה אותי? כי זה לא אוכל, אתה רוצה לאכול, צריך לאכול משהו אחר, אתה לא יכול לסבוע מקצפת. עכשיו, הזוגיות, כשבן אדם נמצא בזוגיות, אז הזוגיות אמורה לספק לו תוספת. זאת אומרת, בזוגיות אתה אמור להרגיש יותר בטוח בעצמך, יותר אוהב את עצמך, יותר אוהבים אותך, יותר שקט נפשי, כל מיני כאלה. אבל מה שקורה אצל בן אדם, שאם הוא תולה את כל יהבו ואת כל רצונו בבן זוג, הוא אומר, אני רוצה שהוא, בתת מודע שלו אומר את זה, אני רוצה, יש לו בעיית ביטחון עצמי, יש לו בעיית דיבור עצמי, הוא אומר, אני עכשיו רוצה שהוא יוציא אותי בבעיית ביטחון עצמי הזאת. שהקשר שלי איתו ימלא לי את כל התסכול שלי מעצמי. נגיד, בן אדם שחווה שהוא לא אוהב את עצמו, אז מה הוא מחפש? שאהבו אותו. עכשיו, אם הוא בלי זוגיות, הוא מחפש שאהבו אותו, אז הוא הולך ומתאמץ ומשקיע כדי שאהבו אותו, אבל אם הוא בזוגיות, הוא אומר, אני רוצה שהוא יאהב אותי, ויותר גרוע מזה הוא גם רוצה בלי להתאמץ. כי מחוץ לזוגיות, אין בעיה, אתה רוצה שיאהבו אותך, סבבה. לך, תשקיע, תתאמץ, תעבוד, תפעל, תיצור. אבל בזוגיות הוא אומר, לא, אני רוצה שיאהבו אותי בלי תנאים בכלל. בלי תנאים ובלי להתאמץ. עכשיו, מאיפה זה נובע? כי בתת מודע של הבן אדם, בתת מודע, הוא רוצה לאהוב את עצמו בלי תנאים ובלי מאמץ. אז בגלל שהוא לא מצליח לאהוב את עצמו בלי תנאים ובלי מאמץ, אז הוא רוצה שיאהבו אותו בלי תנאים ובלי מאמץ. ואז אם הוא לא נמצא בזוגיות, אז הוא לא יכול לבוא לשכן שלו להגיד לו, למה אתה לא אוהב אותי בלי תנאים ובלי מאמץ? בוא, אני עובר דירה. למה אני עובר דירה? כי השכן שלי לא אוהב אותי בלי תנאים ובלי מאמץ. מה אתה רוצה מהשכן שלך? אבל אם בן אדם נמצא בזוגיות, אז הוא אומר, יש לי תלונה. אני רוצה לעבור דירה, אני רוצה להתגרש. למה רוצה להתגרש? כי הבן זוג שלי לא אוהב אותי בלי תנאים ובלי מאמץ. למה שהוא אוהב אותך בלי תנאים ובלי מאמץ? ואיזה סיבה? מה קרה? מי אתה שהוא אוהב אותך בלי תנאים ובלי מאמץ? אתה אוהב את עצמך בלי תנאים ובלי מאמץ? למה שהוא אוהב אותך בלי תנאים ובלי מאמץ? הוא מסרב גם בן אדם, מה אתה רוצה ממנו? שמה שאני בעצם מנסה לומר, שברגע שאחד מהצדדים רוצה שהזוגיות תפתור לו את הבעיות הרגשיות שלו באופן מוחלט, אז
עבוד לזוגיות. הזוגיות לא תצליח, ולא משנה מה אני אגיד. אלא אם כן, מישהו גם ימות קודם. אבל כאילו בעיקרון, שני בני אדם לא יכולים, באופן עקרוני, ברמת הנוסחה, בן אדם לא יכול לקבל 100% שביעות רצון בשום צורה מוגדרת. זה הנוסחה הכללית. אתה לא יכול להגיע ל-100% שביעות רצון בצורה מוגדרת. אם אני אשתה מים, רק בגלל שאני רוצה להיות מרוצה ב-100%, אני בסוף אפסיק לשתות מים. זאת אומרת, אם הציפייה שלי מהמים תהיה להביא את עצמי למצב שאני מרוצה ב-100%, שאני לא חווה יותר תחושת צרה בכלל, אני לא אשתה מים, כי המים לא יכולים לספק לי לא לחוות תחושת צרה בכלל. הם יכולים לספק לי לא לחוות תחושת צרה יחסית. כרגע אתה פחות צמא, בעוד שעה אתה תהיה צמא אותם. אבל אם אני אגיד, אז המים האלה, אני כל הזמן אשתות, אבל אני לא נפטר מתחושת הצמא. מה שזה יגרום לבן אדם, שהוא יותר לא יצפה מהמים לפתור את תחושת הצמא, ואז הוא ילך לפתור את תחושת הצמא במקום אחר. עכשיו, מה שקורה בזוגיות, עכשיו, זוגיות זה בעצם מקרה פרטי, זה בעצם מקרה שיש ישות, אחד מהצדדים, שהוא אומר, אני רוצה שישות השנייה, שהיא מוגדרת ומצומצמת, תמלא לי את כל רצונותיי באופן מוחלט. רצונות הרגשיים בעיקר. זה מה שהוא רוצה, וזה אין אפשרות כזאת. אין אפשרות כזאת בעולם כולו. עכשיו אני רוצה להגיד, כל מה שאמרתי, הפוך. יש עוד סיבה למה זוגיות נהרסת. זוגיות לפעמים נהרסת בגלל שאחד מהצדדים לא מחפש שהבן זוג שלו יפתור לו את הבעיות שלו. זאת אומרת, אם בן אדם יגיע למצב שמבחינתו כל הרצונות שלו מלאים ב-100%, אוקיי? אז אם כל הרצונות שלו מלאים ב-100%, אז למה אני צריך להיות בזוגיות עם מישהו אחר? בשביל מה? כל הרצונות מלאים ב-100%, מה אני צריך אותו בכלל? אחרי מה זה זוגיות? להיות תלוי במשהו מוגדר או מצומצם. אבל אם כל הרצונות שלי מלאים ב-100%, והכל כתוב בספר פה, אבל פחות הסבר, אבל כתוב בספר. עם יותר, עם עומקים אחרים, מזוויות אחרות. בכל מקרה, אם בן אדם מגיע למצב שהוא אומר, כל מה שאני רוצה יש לי, מבפנים, בלי תנאים, בלי מאמץ, אז למה אני, על ידי עבודה פנימית, אז למה שהוא ירצה זוגיות בכלל? מאיזה סיבה? למה לך לרצות זוגיות? למה לך בכלל לרצות משהו? אפילו הוא לא ירצה לשתות מים. למה לי לשתות מים? הרי כל רצונותיי מלאים, ללא מאמץ וללא תנאים, אז למה אני צריך לשתות מים? עכשיו, ולכן, כדי שזוגיות תצליח, כדי שקשר כלשהו בין צורה לצורה יצליח, במקרה ספציפי של זוגיות, צריך להיות דבר פרדוקסלי, דבר והיפוכו. אני מסביר לך בעיקרון איך עובד החוק של הזוגיות. אני מסביר לך, תבין איך זה עובד, ובלי זה לא יעבוד, לא משנה מה יקרה. זה המנגנון. ושזה עובד, ככל שתבין יותר טוב את מה שאני אומר עכשיו, ממילא זה אומר שאם אתה מגיע, נגיד, באים אליך להתייעץ איתך, נגיד, ייעוד זוגי, זוג באים אליך להתייעץ, אתה צריך להסביר להם את הדבר הזה, ולגרום לאישה ולגבר להבין את הדבר הזה מהזוגיות. אם האישה או הגבר לא מבינים את מה שאני תכף אסביר לך, אז לא, הם בטוח לא יצליחו לא בזוגיות, 100%. ואם הם יהיו בזוגיות, הם ישנאו אחד את השני ולא יהיה להם טוב. עכשיו, זוגיות, שזה בעצם אומר שאם זוג, אם גבר לא מרוצה מאשתו או אישה לא מרוצה מבעלה, צריך למצוא איפה, עד כמה החוסר שביעות רצון נובע מהדבר הספציפי הזה, ולתקן אותו. כי לפעמים אישה לא מרוצה מבעלה לדוגמה, כי בעלה עושה משהו לא בסדר, ואפשר לדבר איתו, לשנות אותו וכו' וכו', אבל לפעמים אישה לא מרוצה מבעלה או גבר לא מרוצה מאשתו, לא בגלל שהגבר לא בסדר או האישה לא בסדר, אלא בגלל שהדרישות של האישה מהגבר או של הגבר מהאישה הן אינסופיות, והאדם לא לוקח אחריות על עצמו, הוא אומר, אני רוצה שהוא ימלא לי את כל רצונותיי, בלי להתאמץ, בלי להזיע, בלי כלום. במקום שהוא ייקח אחריות ויעשה עבודת מודעות עצמית וכו' וכו' וכו', אז הוא מגלגל את כל רצונותיו על הבן זוג השני, והבן זוג השני לא יכול לתת לך את כל רצונותיך, גם אם הוא ירצה. אתה לדוגמה,
גם אם תרצה, אתה לא יכול למלא את כל רצונותיו של אדם אחר גם אם תרצה. אין לך אפשרות, כי אתה ישות מצומצמת, ואתה לא יכול למלא למישהו רצון סופי עם ישות מצומצמת. אין אפשרות כזאת. עכשיו, אם נגיד אני אבוא לגבר, ואני אגיד לו, תראה, מה אתה רוצה משתך? שהיא תאהב אותך וזה וזה? אבל אי אפשר, כמה אתה רוצה? יש לה גם חיים שלה, היא גם רוצה להיות עצמאית, היא לא יכולה כל היום את כל הבעיות הרגשיות שלך לפתור. אתה, אז הוא יגיד לי, אז מה לעשות? אני לא טוב, אתה צריך לעשות עבודת מודעות, תקבע את הפגישה, נעבוד על העבודה האישית שלך. אז הוא יגיד לי, רגע, אבל אם אני אוהב את עצמי בלי שום תנאים, בכוחות עצמי, אז למה אני צריך אותה בכלל? אז מה התשובה? התשובה היא כזאת, נכון, אם אתה טוב את עצמך בלי שום תנאים, בכלל אתה לא צריך אותה, אבל אתה צריך אותה בעולם היחסי שבו אתה לא אוהב את עצמך בלי שום תנאים. עכשיו אני אסביר, את ה... אבל עדיין אתה לא צריך שיפ, אבל אתה עדיין לא תצפה ממנה לאהוב אותך בלי שום תנאים. אתה תצפה בלי שום תנאים, אבל פחות. עכשיו תסתכל, תראה. זוגיות בעיקרון יש פה פרדוקס. כדי שזוגיות תצליח צריך להיות דבר מפוכו. מצד אחד, לכל אחד מבני הזוג צריך להיות, קודם כל ככה. זוגיות כדי שהיא תצליח צריך שזה ירצה את זה וזה ירצה את זה. עכשיו בוא נדבר על אחד מהצדדים. כדי שאחד מהצדדים ירצה את הצד השני, ואחר כך משכפלים את זה כפול שתיים. כדי שהגבר ירצה את האישה נקיד, צריכים להיות שני תנאים. הפוכים. שני תנאים הפוכים. אחד, שהוא לא מצפה ממנה למלא את רצונו באופן מוחלט. זאת אומרת שאם גבר נגיד נמצא בזוגיות כי הוא רוצה לחוש אהבה, אסור לו לצפות מהאישה שתמלא לו את כל האהבה שלו באופן מוחלט. אם הוא יצפה, אם הוא יצפה שהקשר הזוגי שלו יגרום לו לאהוב את עצמו באופן מוחלט, לא יעבוד הקשר הזוגי, אין אפשרות כזאת. לא יעבוד. ולכן, למה? כי אישה לא יכולה לספק לך אהבה מוחלטת. אתה צריך לאהוב את עצמך, אין לזה פתרון. לא תאהב את עצמך, לא אהב, אי אפשר לאהוב אותך במקומך. לא יעבוד לך. אם אתה לא מסוגל לאהוב את עצמך גם בלי זוגיות, אם אתה לא מסוגל לדמיין את עצמך בלי זוגיות ולאהוב את עצמך, הזוגיות לא תוכל, לא תעבוד. זאת אומרת, אם תבין יותר טוב, אם הבן אדם לא יכול בתת מודע שלו להרגיש שמבחינתו הוא יאהב את עצמו ואת החיים ואת המציאות, גם אם הוא יהיה בלי זוגיות, אז הוא לא יצליח גם בזוגיות. למה? כי הוא יצפה בעצם מהזוג השני שימלא לו את כל הדיכאון שלו, אז זה לא יעבוד, כי אי אפשר למלך את כל הדיכאון. זאת אומרת, דבר ראשון, הבן זוג אסור לו לצפות מהשני שימלא לו את הרצון באופן מוחלט. ברגע שהוא מצפה לאהבה מוחלטת מהשני, בלי תנאים בכלל, בלי מה, כאילו, ברגע שבן זוג מצפה שהבן זוג השני יאהב אותו בלי שום תנאים, בלי שום סיבה, בלי שום מאמץ וכו' וכו', ותמיד יהיה זמין עבורו וכו' וכו', בלי תנאים, בלי גבול, עבוד הזוגיות. אבל, ולכן, האדם צריך להביא את עצמו למצב שהוא אוהב את עצמו בלי שום תנאים, בלי שום סיבה וכו' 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 וכו', ואז הוא לא מצפה מהבן זוג שלו שאהב אותו בלי תנאים, בלי מאמץ, בלי סיבה וכו'. אבל, זה הבנת את הראשון? רגע, זה לא שתיים, זה אחד. לא, רגע, את הראשון, את הצד הראשון. לא, תכף אני אגיד לך את השני, את ההפך שלו. זה צד אחד של המטבע. אז זה נקרא צד אחד? כן. הצד השני של המטבע אומר, הצד השני של המטבע אומר, שאם בן אדם יאהב את עצמו יותר מדי, ואם בן אדם יותר מדי יאהב את עצמו בלי תנאים, בלי סיבה, בלי מאמץ, בכל מקום, בכל זמן, בלי כאב עולה וכו', גם אז הזוגיות לא תצליח. כי אז לא יהיה שום סיבה, למה להיות בזוגיות? ובשביל שהזוגיות תצליח, אתה צריך לצפות שהזוגיות תמלא לך את הרצון לאהוב את עצמך בלי תנאים. תראה, למה בן אדם יצא בזוגיות? כי בזוגיות באופן יחסי אוהבים אותך עם פחות תנאים מאשר במקום אחר. זאת אומרת, השכן שלך לא יאהב אותך בלי תנאים. למה שאוהב אותך בלי תנאים? אם אתה תזה, הוא ישר יתבע אותך לבית משפט, אם תזרוק פירור ברצפה. או יערוג אותך אפילו. אבל בזוגיות,
למה בן אדם נמצא בזוגיות לדוגמה? כי בזוגיות יותר אוהבים אותו וכולי וכולי וכולי, אוהבים אותו בלי תנאים במרכאות. עכשיו תתרכז עוד פעם, אם הבן אדם יצפה שבזוגיות יאהבו אותו בלי שום תנאים, בכל מקרה, בשום מצב, שהבן אדם השני יתמסר עבורו באופן טוטלי, שהוא יהיה זמין עבורו 24 שעות ביממה, שהוא יבטל את כל רצונותיו בשבילו, שהוא יבטל את החיים שלו בשבילו, אם הוא יצפה את זה, אז זה לא יעבוד לזוגיות. אוקיי? כי בן אדם לא יכול לתת לך 100% מעצמו, אין אפשרות כזאת. אבל בו זמנית, אם בן אדם יגיד, אם בן אדם ילך לקיצון השני, אני לא מצפה ממנו בכלל שאוהב אותי בלי תנאים. אני לא צריך שאוהב אותי בלי תנאים. אני אוהב את עצמי בלי תנאים וזה מספיק לי. מבחינתי שאוהב אותי עם תנאים. אז אם בן אדם אומר, מבחינתי שהבן זוג שלי אוהב אותי בלי תנאים, אז אתה גם לא צריך זוגיות. כולם כבר אוהבים אותך עם תנאים. גם השכן שלך אוהב אותך עם תנאים, כולם. אז למה אתה צריך דווקא אותו? מה יש בו? אז בן אדם נכנס לזוגיות כי הוא רוצה להרגיש שאוהבים אותו בלי תנאים, שאוהבים אותו בלי סיבה, שזמינים עבורו וכולי וכולי. אבל אם הוא רוצה את זה יותר מדי, אז זה לא יעבוד גם כן. אם הוא לא ירצה את זה בכלל, אם הוא לא ירצה בכלל אהבה בלי תנאים, כי כבר יש לו אהבה בלי תנאים, מול עצמו, הוא לא ישרוד בזוגיות. שמה אני צריך שאוהב אותי, מה אני צריך שיתאהב אותי בלי תנאים? אני אוהב את עצמי בלי תנאים, מה זה סיבה? ואם בן אדם יגיד לעצמו, אני לא אוהב את עצמי בלי תנאים, אני צריך להיות בזוגיות כדי שאוהב אותי בלי תנאים, והוא יותר מדי ייקח את עצמו ברצינות, אז גם הזוגיות לא תשרוד, כי למה איך הוא יכול לאהוב אותך בלי תנאים? למה מי אתה שאוהב אותך בלי תנאים? מה, למה שאוהב אותך בלי תנאים? מה עשית פה בסיפור של מי אתה בכלל? אפילו אתה את עצמך לא אוהב בלי תנאים, שהוא אוהב אותך בלי תנאים. וגם אי אפשר לאהוב בלי תנאים, כי תמיד יהיה תנאים וזה עולם של סיבה ותוצאה, ואם הבן אדם אוהב את עצמו עם תנאים, אז איך יכול להיות שהוא אוהב מישהו אחר בלי תנאים? אני אומר יותר מזה. גם אם בן אדם אוהב את עצמו בלי תנאים, עדיין השני לא יכול לאהוב אותך בלי תנאים. למה? כי בעולם שלנו, בן אדם חי בתוך תנאים, טוב ורע, טוב ורע, טוב ורע, טוב ורע. אז הבן אדם לא אוהב שום דבר בלי תנאים. אז אם הוא לא אוהב שום דבר בלי תנאים, למה שהוא אוהב אותך בלי תנאים? ולכן ברגע שיש קונפליקט בזוגיות, קודם כל זה, הבנת את זה? ברמה העקרונית. מה אמרת? יש פה סוג של פרדוקסים, של בקשר. זאת אומרת, מצד אחד אתה אומר, אני מבין שאם בן אדם יצפה שיאהב אותו ללא תנאים, זה מתכון... באופן מוחלט. באופן מוחלט. אז זה לא יעבוד. 100% שזה להצליח. כי צורה סופית לא יכולה להביא לך אין סופי. הבן זוג שלך הוא צורה סופית, וצורה סופית לא יכולה להביא לך אהבה אינסופית. אין אפשרות כזאת. אוקיי, ומה ההפך? אפשר להשחיל פה שאלה? לא. מה ההפך? קודם כל תמיד, מה ההפך? ההפך... מצד ש... מה הקיצון השני? הקיצון הראשון זה הוא רוצה מהזוגיות להפיק אהבה אינסופית ללא תנאים. הקיצון השני... אבל אם הוא יאהב את עצמו באופן מוחלט, לא תנאים, תהיה לו אהבה עצמית. הוא בעל עצמו, לא תנאים, לא שום צורך חיצוני. אני אומר לו, יש לך את הזוגיות. נכון. לא אכפת לי, שיאהבו אותי, לא יאהבו אותי. נכון. העיקר שאני אוהב את עצמי, נגיד. נכון. אז אם לא אכפת לך, זה שמה אתה מפתח קשר. אתה לא יכול לפתח קשר, אתה לא יכול לפתח קשר עם קשיים. אין לך צורך בו. נכון. אז אם כך נשאלת השאלה, אז איך בכל זאת? אז אני אסביר לך, אז מה שעושים, לא, קודם כל ככה זה, ולכן מה שאתה צריך זה לרצות שהזוגיות תביא לך אהבה ללא תנאים, אבל רק באופן יחסי. אתה צריך להיכנס לזוגיות. אבל זה לא נוכל לך לראות לך ללא תנאים באופן יחסי. לא, באופן יחסי יותר מאחרים. אבל עדיין לא באופן מוחלט. זאת אומרת, גבר מצפה משתו, אישה מצפה מבעלה, שהיא תאהב, שתהיה אהבה ללא תנאים, פי מאה יותר ממה שאחד אחר אוהב אותו בלי תנאים. אבל אם הוא יצפה שזה יהיה בכלל בלי תנאים, אבוד הזוגיות. עכשיו, בוא נסביר לך משהו אחר. תראה, הרעיון שלי אומר שבן אדם אמור להגיע לאחדות. אבל האחדות אמורה להיות בתוכו, לא בחוץ. זאת אומרת, יש אחדות שקרית ויש אחדות אמיתית. בסדר? האחדות השקרית אומרת, מה זה אומר אחדות שקרית?
זה אומר שהבן אדם אוהב את עצמו בלי שום תנאים, אבל גם בפנימי וגם בחיצוני. אחדות שאין לה מקום לנפרדות. בפנימי ובחיצוני הוא אוהב את עצמו בלי שום תנאים, ואז הוא לא יכול להיות בזוגיות. לא רק שהוא לא יכול להיות בזוגיות, הוא גם לא יכול לאכול, הוא גם לא יכול לשתות, הוא לא יכול כלום. כי אם אתה אוהב את עצמך בלי תנאי, למה אתה אוכל? תהנה מזה, תמלא את רצונך מתוכך, למה אתה צריך לאכול? עכשיו, יש, שזה בעצם אומר, אחדות שלא נותנת מקום לקיומה של נפרדות. אבל יש אחדות יותר גדולה, שהיא גם אחדות גם נפרדות. בתוכך, אתה אוהב את עצמך בלי שום תנאים, בלי שום סיבה. אתה לא מצפה מאף אחד בעולם שמלא לך את רצונך לאהוב את עצמך בלי תנאים, כי אתה כבר אוהב את עצמך בלי תנאים. אוקיי? אבל בחיצוני, אתה לא אוהב את עצמך בלי, אתה לא אוהב את עצמך בלי תנאים. אתה מסתכל במראה, אתה מסדר את השיער. אוקיי? כי אתה לא אוהב את עצמך בלי תנאים. ועכשיו אתה נכנס לזוגיות, כדי למלא את רצונך, כאילו ברמה החיצונית, אתה כן בטוב ורע, ובתוך אותו ורע אתה כן רוצה שאוהבו אותך בלי תנאים, ואז אתה נכנס לזוגיות, כי בזוגיות אוהבים אותך עם פחות תנאים מאשר במקום אחר, אבל אף על פי כן אתה לא מצפה שזה יהיה באופן מוחלט, כי בתוכך אתה כבר אוהב את עצמך באופן מוחלט. זה הנוסחה האידיאלית להצליח בזוגיות. הבנת את הרעיון? כן. עכשיו, ברגע שיש בעיה בזוגיות, זוג בא אליך, אומר, יש בעיה בזוגיות, מה שאתה צריך לבדוק זה כזה דבר. האם, יש פה סוג של פרדוקס, כי מצד אחד אפשר להגיד למה אתם רוצים אחד מהשני? מה את רוצה? את רוצה זה וזה? אתה רוצה וזה וזה? תמלו את זה לבד. מה אתם רוצים? מה את רוצה ממנו? מה אתה רוצה ממנה? מה את זה? תמלו את זה לבד, תפסיקו את זה. אבל מצד שני, אם כל דבר שהוא רוצה ממנה והיא רוצה ממנו, תגיד להם, תמלו את זה לבד, מה אתה רוצה מהשני? אז אפשר, אז לא צריך זוגיות, שמה אני בזוגיות. מצד שני, אם אתה תגיד, מה אתה רוצה ממנו? אוקיי, אתה צריך להביא לה. מה אתה רוצה ממנה? את צריכה להביא לו. גם אין זוגיות, אי אפשר, אני לא יכול להביא לו הכל. אבל הם צריכים לדעת את זה. הם צריכים לדעת את זה, הם צריכים לדעת שמצד אחד, הבן זוג שלך אף פעם לא ימלא לך את כל הרצונות, ומצד שני אתה צריך לרצות שהוא ימלא לך את הרצונות. הורדתי את המילה כל. אתה צריך לרצות שהוא ימלא לך את הרצונות יותר מאחרים. כי אם אתה תגיד אני לא רוצה שהוא ימלא לי את הרצונות, אין טעם בזוגיות. ואם תגיד אני רוצה שהוא ימלא לי את כל הרצונות, לא יהיה זוגיות בכל מקרה. זה בעצם אומר שאם נגיד לדוגמה, נגיד אישה באה אליי, ויש לה תלונות על בעלה. אוקיי, אז אני אגיד מה הבעיה? כי הוא לא קונה לי, לא אוהב אותי וכו' וכו'. אוקיי. בכלל לא קונה לך, בכלל לא אוהב אותך. לא, הוא כן קונה לי, כן זה, אבל לא מספיק. אוקיי, עכשיו, מה אני מסביר לה? אני מסביר לה, תראי, תסתכלי. האמת היא כזאת. יש פה שני דברים שצריך לעשות במקביל כדי שזה יעבוד הזוגיות שלך עם בעלך. לצורך העניין, אם את רוצה, אם את לא רוצה, אז בכל מקרה זה לא משנה. אבל אם את רוצה, יש שני דברים שצריך לעשות. אחד, זה בסדר גמור, שאת מצפה שהוא כל יום יאהב אותך יותר מאתמול. ואם הוא קונה לך טבעת ב-100 שקל, זה זכותך המלאה לרצות שהוא ישים 200, ואם הוא שם 200, 400, 400, 400, זה תמיד טוב מאוד שאת רוצה יותר. אבל בו זמנית, למה זה טוב מאוד שאת רוצה יותר? כי אם את תגיעי למצב שאת כבר לא מצפה ממנו לשום דבר, אז בשביל מה להיות איתו בזוגיות? אבל בו זמנית, את חייבת לדעת, חייבת להבין, שאת החיסרון שיש בלב שלך, את צריכה למלא אותו בכוחות עצמך, את לא יכולה לצפות את זה מהבן זוג שלך, אין אפשרות כזאת. למה את כל כך רוצה שהוא יקנה לך? למה? כי את רוצה להרגיש שהוא אוהב אותך. אני אשאל אותה, ולמה את רוצה שהוא יקנה לך? מה זאת אומרת? כי אני רוצה שהוא יראה לי שהוא אוהב אותי. אוקיי, אז את רוצה שהוא יראה לך שהוא אוהב אותך. אבל הוא אוהב אותך. לא, אבל הוא לא אוהב אותי מספיק. ואת מתאמץ דרך אגב, כמו מה שאת מבקשת שהוא יתאמץ בשבילך? לא, הוא צריך לאהוב אותי גם בלי תנאים. אוקיי, ואת לא צריכה לאהוב אותו בלי תנאים. תראה, מבולבלת. אין תשובה לזה, כי... לא, תגיד שמשקיע, נגיד גם מי הטענה קלאסית, אני שומע. אני משקיע יותר, אני מקבלת פחות ממה שאני משקיע. אוקיי, זאת אומרת, אני תגיד, כן, אני אוהבת אותו יותר, אני משקיע יותר מה שאני מקבלת. אוקיי, אוקיי. יכול להיות, יכול להיות. אבל... תראי, יכול להיות... שהבן זוג שלך, את צריכה להתגרש ממנו.
יכול להיות, יכול להיות שהוא לא ראוי, הוא לא ראוי לך, את המלכת זה, והוא לא ראוי לך, יכול להיות. אבל, אז היא תגיד, אז להתגרש ממנו? אז להתגרש? אני אגיד את תראי, אם את שואלת אם להתגרש או לא, זה ראש יש לך ספק. ולמה יש לך ספק? כי את יודעת שאת לא מושלמת. אם היית יודעת שאת מושלמת, היית אומרת כן, להתגרש או להשתנות. בגלל שאת בלב שלך לא יודעת אם עשית את מה שאת יכולה לעשות או לא, לכן את לא בטוחה אם להתגרש או לא. מה שזה בעצם אומר, שאם תביני את החוק, זאת אומרת שאם את תצליחי לגלות שאת מצד אחד לא מצפה שהוא ימלא לך את הרצון באופן מוחלט. כי, לא כי את לא מצפה, אלא כי את הולכת ואת ממלאת את הרצון הזה בכוחות עצמך. לא שהיא אומרת, כן, אני לא מצפה, אני לא מצפה, אבל היא מאוד מצפה. לא, לא, לא רק שאת לא מצפה. את הולכת וממלאה אותו בכוחות עצמך. את אוהבת את עצמך בלי שום תנאים. אם התשובה היא לא, אז אין דבר כזה. אישה יכולה להגיד לדוגמה, לא, אני לא מצפה שהוא יעבוד בלי שום תנאים בכלל. נכון. אני אומר לה, ואת אוהבת את עצמך בלי שום תנאים בכלל? עכשיו, אם היא אומרת לי כן, אז, דוגמה, נגיד שאני אומר לה, את אוהבת את עצמך בלי שום תנאים בכלל, אם היא אומרת לי כן, אז יכול להיות שהיא באמת לא מצפה שהוא יעבוד אותה בלי שום תנאים. אבל אם אני אומר לה, ואת אוהבת את עצמך בלי שום תנאים, והיא אומרת לי לא, אז לא יכול להיות שהיא לא מצפה שהוא יעבוד אותה בלי שום תנאים. אין דבר כזה, רק מי שאוהב את עצמו בלי שום תנאים, רק הוא יכול להגיד, כן, אני לא מצפה שאוהב אותי בלי שום תנאים. יש לי את זה כבר בבית. עכשיו, זאת אומרת שאני אומר לאישה, תראי, מה את אומרת? שיכול להיות שבעלך הוא פושע, יכול להיות שהוא לא בסדר, לא משנה מה, אבל את צריכה קודם כל לעשות את שלך. בואי נבין מה החלק שלך. אם תעשית החלק שלך ותהי שלמה עם החלק שלך, שעשית אותו, אז את בלב שלם תדעי אם להתגרש או להישאר. מה זה אומר החלק שלך? מה החלק שלך? החלק שלך אומר כזה דבר. מצד אחד, כל הזמן לנסות לשפר את הזוגיות, ואת צריכה להיות יותר טובה בשבילו, והוא צריך להיות יותר טוב בשבילך, אבל בו זמנית את חייבת לדעת בצורה ברורה ומוחלטת, שאת לא מצפה ממנו לאהוב אותך בלי תנאים. אין אפשרות שאוהב אותך בלי תנאים. ואת לא יכולה להחליט, ואז היא תגיד לך, כן, אבל אני רוצה שהוא אהב אותי, אני מוכנה שהוא אהב אותי בלי שום תנאים, עם תנאים, אבל אני רוצה שזה יהיה בתנאים שלי. לא. זה כמו שבן אדם אומר, אני מוכן שיהיה רע במציאות, אבל אני רוצה לבחור אותו. רגע, זה מקביל לטענה שאני לא מקבל את ההשקעה שלי בזוגיות, במשפחה. אני לא מקבל את ההשקעה, זה כאילו... אני משקיע ככה, ככה, ככה. אז תשקיעים פחות. אני מקבלת ככה, ככה. לא, אבל אני רוצה חיים טובים. קודם כל, כשאישה אומרת כזה דבר, כשאישה אומרת כזה דבר לדוגמה, נגיד אני שואל אותה, תגידי לי, ואם אני אשאל אותו, הוא יכול להגיד שהוא משקיע הרבה יותר ממך, בזה שהוא סובל אותך, בזה שהוא לא... בזה שאת פוגעת בו. נכון שאת משקיעה, אבל כמה מריבות את עושה? היא אומרת, אבל אני כל היום משקיעה, וכמה מריבות את יוצרת? גם כן המון, והוא סובר אותך. אני לא משקיעה, אני לא משקיעה. אני משקיעה בזה, בזה, בזה. אז מה? אז מה? אני משקיעה 7% ומשקיעה 20%. אבל את צריכה לאהוב אותו בלי תנאים, לא? אבל את צריכה לאהוב אותו בלי תנאים, לא? אין תנאים. אוקיי, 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 אוקיי. עכשיו, השאלה, בסדר, השאלה אם אפשר למדוד את זה. אוקיי, תראה. אז היא יכולה להגיד לך, כן, אפשר למדוד את זה. דוגמה, נגיד שיש בית, נגיד שיש משימות הבית, בוא נראה, בוא ניקח את הרשימה של כל המשימות של הבית, אני עושה 90% במשימות, הוא עושה 20% במשימות, 10%, נגיד 80-20. אוקיי, מה שאני אומר לה, אני אומר לה, תגידי לי, זוגיות זה מסתכם רק במשימות הבית? אם כן, לכי תפתחי עסק, תביאי שותף, מראש תתחייבו רשימת משימות, עשו חלוקת עבודה, 50-50 וזהו. בשימת בזוגיות, כדי שמישהו יעזור לך לסדר את משימות הבית? לא, אם לא. כן, רגע, אם כן. אז את צודקת, נכון? הוא לא ממלא את חובתו, הוא מנצל אותך, הוא מרמה אותך, תברכי ממנו. כי אם העסק, מטרת העסק זה לנהל את משימות הבית, לצד אחד משקיע יותר מהצד השני באופן עקבי, זאת אומרת שצד אחד מנצל את הצד השני, חי על חשבון הצד השני. אז באמת צריך להתגרש, אבל... זוגיות זה לא מסתכם רק במשימות הבית, זה מסתכם בעוד דברים. מה עם הדברים שהוא עושה ואת לא עושה?
לא, בכולל, אני מדבר בכולל. בכולל, אם ניקח את כל סך כל הדברים. כן. בכולל, היא אומרת, מקף ראתה באופן בולט. לא, קודם כל השאלה אם זה אמת. זו הטענה, אני לא יודע. לא, אז בודקים, בוא נבדוק. עושים, מה זה אמת? אז מה עושים? אז אומרים, בוא נבדוק מה האמת. אין בעיה, בוא נבדוק מה בסדר. נכון, תראי, אם יתברר לנו שהוא נצלן באופן עקרוני, תתגרשי ממנו. אבל בוא נבדוק מה האמת, האם זאת האמת באמת. בוא נבדוק מה האמת, ואז לוקחים את כל הדברים. ביטחון כלכלי, תשומת לב. לפעמים, נגיד לדוגמה, האריה, הוא לא יוצא לצוד. בטבע, האריה לא יוצא לצוד, אבל הוא אוכל יותר מכולם. הוא הראשון שאוכל והוא לא יוצא לצוד. עכשיו, אבל מה, אז עכשיו תשאל, למה הוא אוכל יותר מכולם? תגיד, כי יש לו יותר כוח, אז הוא לוקח ללוויות את האוכל. אתה יודע איך זה עובד בטבע? הלוויה הולכת לצוד, הלוויות הולכות לצוד, הן צדות, מביאות את, את האוכל, כאילו, איך שהן מסיימות לצוד, אז הן מביאות את האוכל, ואז האריה קודם כל אוכל ראשון, ואז הן אוכלות. עכשיו תשאל, למה הוא אוכל ראשון, אבל הוא לא צד? למה בכלל מביאות לו את האוכל? שלחו לצוד, שלחו לצוד במקום אחר. מעניין. אז אני מסביר לך, שלחו לצוד במקום אחר, ושלא יביאו לו בכלל את האוכל, שלחו לצוד, שיחו לבד. למה? כי הלוויות יודעות לצוד. הן צדות כל יום. אבל מה יקרה אם יום אחד תהיה להם איזה בעיה? למי יפנו? לאריה, שהם לא יודעות לפתור את זה, אז אריה יצטרך להתערב, והוא יצטרך להסתכן את עצמו בשביל לפתור את הבעיות. לכן, למרות שהוא לא מתאמץ כל יום, אבל כשיש איזה בעיה רצינית, הוא פותר את הבעיה, נכון? אז זה שהוא פותר איזה בעיה רצינית פעם בחודש, זה שווה ערך לזה שאתה פותר את הבעיות כל יום. ככה זה עובד בטבע. אריה לא צד, הוא לא מתעסק באופן אקטיבי בלצוד, בשוטף. אבל אם פתאום מישהו מאיים על הגורים או זה, אז האריה עכשיו עומד בחזית, אומר ללוויות, תעמדו אתם מאחורה, אני אטפל בו. אתם יש לכם תעודת, אתם יש לכם ביטחון, אני אחראי לפתור את הבעיות הגדולות. עכשיו אם הלוויה תגיד, רגע, אני כל הזמן צעדה, ולמה הוא אוכל, למה זה, מה, באיזה זכות? אריה אומר להם, בעיה, לכי תצודי לבד, ותוך שלושה ימים איזה מישהו יבוא ויצוד אותך. עכשיו, מה שאני מנסה לומר לדוגמה, שלפעמים השקעה גדולה במקרים קשים, נשווה תערך להשקעה שוטפת במקרים קטנים, לדוגמה. עכשיו, מה התחלתי להגיד עכשיו? האישה תגיד, כן, נגיד שהאישה תעשה את כל השיקולים, ותגיד, ואף על פי כן, גם אם אני משקללת את כל מה שהוא עושה, פעם עשה, עושה ויעשה, לפי רמת הקושי של הדבר, אף על פי כן, הוא מנצל אותי. כמה הוא מנצל אותך? 1%, 2%? לא, הוא מנצל אותי ב-80%. זאת אומרת, גם אם אני לוקחת את כל הדברים שאי פעם הוא נתן לי, ואת כל הדברים שאני אי פעם נתתי לו, ועושה אותם לפי רמת קושי שלהם, ואף על פי כן מגיע למסקנה ש-80% הוא מנצל, נגיד, עכשיו, אז היא תגיד, אז הוא מנצל אותי. אוקיי. עכשיו, אז אני אשאל אותה, אוקיי, אז הגעתי, קודם כל אני לא חושב שזה יקרה, כי בסוף אני חושב שזה יתקזז איכשהו ברוב המקרים. אז אני אגיד לה, אוקיי, אבל את מוכנה לקבל את זה שיש מקרים אחרים שהוא עושה יותר? לא, אני רוצה שהוא גם ישקיע שם וגם ישקיע פה, וגם פה וגם פה, וגם זה וגם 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 וגם. אוקיי, עכשיו, מה שצריך לברר עם האישה זה משהו פשוט. מה שצריך לשאול אותה זה עד כמה את רוצה שהבן זוג שלך השקיע יותר בגלל שבאופן עקרוני את פשוט רוצה שהוא יאהב אותך יותר, ועד כמה את רוצה שהוא ישקיע יותר כי את מרגישה מנוצלת. זאת אומרת, כאילו, יש זוגיות, אז אחד נותן יותר, אחד נותן פחות, יש תקופות שהוא מתאמץ יותר בדברים מסוימים, נגיד שיש איזה בעיות, אז הוא מטפל בהם, יש איזה דברים, אני מטפלת יותר, וזה סוג של חלוקת נטל. אבל עד כמה הכעס, על מה את כועסת עליו יותר? על זה שהוא מתאמץ פחות ממך, או על זה שאת לא מרגישה שהוא באמת אוהב אותך? על מה, מה מכעיס אותך יותר? אם היית יודעת שהוא באמת אוהב אותך, היה מפריע לך שהוא לא מתאמץ? את אומרת לי, לא, אם היית יודעת שהוא... עכשיו, רוב האנשים יגידו, אם האישה תגיד, גם אם אני יודעת שהוא אוהב אותי, גם אם אני יודעת שהוא אוהב אותי, אני לא יכולה להתאמץ ככה. אוקיי, את צריך להתגרש לצורך העניין.
כי אם את אומרת שאת יודעת שהוא אוהב אותך, אבל בכל זאת את לא יכולה, אוקיי, אז או שתסבלי את זה בשקט, או שתריבי איתו כל יום, או שתתגרשי, אין לזה פתרון אחר. אבל רוב אנשים יגידו, לא, מה שמפריע לי, זה שהוא לא אוהב אותי מספיק. זה מה שמפריע לי, לא אכפת לי שאני... זה, אבל מפריע לי שהוא לא אוהב אותי, מפריע לי שהוא לא מעריך אותי. זאת אומרת, היא תגיד, עכשיו, מה האמת, שהוא מה... זאת אומרת, לא מפריע לה שהיא עבדה עוד 3 שעות. נכון. אני אתן לך דוגמה נוספת. תגיד לדוגמה שאישה תהיה נכה. אני שואל את האישה, אם יום אחד עשית תאונת דרכים ותהיה נכה, מי יעשה את רוב המטלות? הוא. אז מה זה אומר, שהוא צריך לזרוק אותך? אם תהיה נכה, אז הוא... אז הוא, איך קוראים לזה? אז הוא, אז את לא תעשית רוב המטלות, הוא יעשה אותם. אז הוא צריך לזרוק אותך? לא, מה פתאום? הוא אוהב אותי. אם הוא אוהב אותי, הוא צריך להישאר איתי. גם אם אני לא עושה את המטלות, גם אם אני משקיע 5% והוא עושה 95%, הוא לא צריך לזרוק אותי. אוקיי. את אומר לה למה? אבל את לא משקיעה. היא תגיד נכון, אבל אני לא יכולה לעשות. זאת אומרת שיש פה כמה פרמטרים. אחד, כמה אתה עושה? כמה הבן אדם עושה? 2, כמה קשה מה שהוא עושה? 3, כמה הוא יכול לעשות? זאת אומרת, היא תגיד כזה דבר. אם כשאני אהיה לך על כיסא גלגלים, אני לא אעשה גם את מה שאני יכולה לעשות, אז הוא יכול להתגרש ממני. אבל אם כשאני אהיה לך על כיסא גלגלים, אם אני אהיה לך, אז אני אעשה את מה שאני יכולה לעשות, אז בגלל שבאופן יחסי אני מתאמצת את המעמד שלי, אז למרות שהוא מתאמץ יותר, אבל ביחס למה שאני יכולה, אני מתאמצת המון. אז הוא צריך להעריך את זה. בשביל זה אהבה. זאת אומרת, אם זה היה שכן, לא הייתי מצפה שהמשיך, אם זה במקום עבודה, אתה לא מספק לתוצאה, אומרים לך, עברת תאונת עבודה, קבל פיצויים, תעזוב את העבודה, אתה לא יכול להמשיך לעבוד פה. אבל אם זה זוגיות, אומרים לך, עברת תאונת עבודה, עכשיו אנחנו נאהב אותך בגלל שאתה מתאמץ באופן יחסי לפי מה שאתה יכול. זאת אומרת, השקלול צריך להיות כמה התאמצת, כמה קשה מה שהתאמצת, ביחס לכמה שיכולת להתאמץ. ואז זה צריך להתקזז פחות או יותר, שווה מול שווה. זאת אומרת שבעצם אני יכול להגיד לה, תראי, את יודעת למה את מתאמצת יותר בנושאים מסוימים? כי זה יותר קל לך. היא תגיד כן, אבל אני הייתי בהיריון 9 חודשים, מה הוא עשה? אוקיי, אבל את יכולה להיות בהיריון, הוא לא יכול להיות בהיריון, מה את רוצה? למרות שתכלס דברים אחרים הגבר עושה שהיא לא יכולה, היא רק לא רואה את זה. אבל בכל מקרה, אז אני אומר לה, אוקיי. אז איפה פה עיקר הבעיה? מה הדבר המרכזי שמציק? הדבר המרכזי מציק, הוא לא אוהב אותי מספיק, הוא לא זה, הוא לא זה, הוא לא זה, הוא לא זה. אוקיי. האם את אוהבת את עצמך מספיק? אם היא תגיד כן, אז למה כל כך חשוב לך שהוא אוהב אותך? לא, אני רוצה שהוא אוהב אותי. אז את לא אוהבת את עצמך מספיק, נכון? אז תגיד לך, מה אתה רוצה? שהוא אוהב את עצמי מספיק? אז למה שאני אהיה איתו? אוקיי. את האמת את צודקת. אם את אוהבת את עצמך ב-100%, למה שתרצי להיות איתו בכלל? באיזה סיבה? את לא צריכה אותו. אבל זה שאת איתו, זה לא במקום שאת אוהבת את עצמך ב-100%. כי אם את רוצה שכשאת איתו, לא תצליח ב-100% כי את איתו, זה גם לא יעבוד לך. מה שאת צריכה לעשות, אז היא תגיד לך, טוב, אז מה לעשות, אז מה עושים? תאמר לה, תראה, האמת היא שאת נמצאת בזוגיות כדי להרגיש שיש מישהו שאוהב אותך יותר מכל אחד אחר, שיש מישהו שתמיד יהיה שם לצידך, שיש מישהו שגם אם הוא באמצע השינה הוא יקום בשבילך, שיש מישהו שגם אם הוא חולה הוא יתאמץ בשבילך, וכו' וכו'. שאף אחד אחר לא ייתן לך את זה. ואת נמצאת בזוגיות כדי לדעת שיש מישהו שהוא, גם אם יהיה קשה לו, הוא יתאמץ בשבילך. וגם אם יהיה מאוד קשה, הוא יתאמץ בשבילך. וגם אם הוא ירצה המון דברים, הוא יוותר עליהם למענך. אבל את צריכה לדעת שאת אף פעם לא תקבלי את זה באופן מלא. את תמיד תקבלי את זה באופן יחסי. באופן יחסי, אם תבדקי, את תראי, שבאופן יחסי הוא נותן לך הרבה מעבר למה שכל אחד אחר נותן לך. הוא באמת מוותר על דברים למענך וכו' וכו'. אבל אם את תצפי שב-100% לא משנה מה את רוצה הוא יעשה בשבילך כי את רוצה, כי את אלוהים, עבוד לך זוגיות, אז אני אגיד לך, טוב, אז מה אני צריכה לעשות? תשובה, את צריכה לעשות מודעות עצמית או התפתחות אישית, למלא את עצמך מבפנים בלי קשר לזוגיות. שזה כאילו סוג של תבגדי. תכלס זה כאילו תבגידי, זה כמו להגיד לה, טוב, את לא מסופקת מינית 10 פעמים ביום, לכי לשכן. או שתוותרי על זה. זה כאילו סוג של בגידה. אבל אין לזה פתרון. כי אם תגיד לה, לא, כל מה שאת רוצה תפני אליי. אתה תמות, אתה לא יכול כל מה שאני רוצה שתפני אליך. זאת אומרת, יש דברים שאת רוצה, לכי למישהו אחר.
עכשיו, אז זאת אומרת שמה שצריך להסביר, לדוגמה, לצורך נגיד אישה, מה צריך להסביר? זה, תנסי את הרצונות שלך למלא את עצמך מבפנים. זאת אומרת, תנסי ליצור משהו משל עצמך, לאהוב את עצמך מבפנים, לעשות עבודת מודעות, עבודת התפתחות אישית, לאהוב את עצמך מבפנים. ועיקר המרכז שלך צריך להיות מתוכך. זאת אומרת, אם רע לך עם עצמך, ונגיד אין לך מצב רוח, את חייבת לדעת שמי שאמור לפתור לך את זה באופן מוחלט זה את, ומי שאמור לך לפתור לך את זה באופן יחסי זה הבן זוג. אבל אם את מצפה שזה שאין לך מצב רוח וזה שיש לך טראומה ילדות, נגיד לדוגמה, בן אדם יש לו טראומה, בעיה, ואז הוא נכנס לזוגיות כי הוא רוצה שהזוגיות יפתור לו את הטראומה. זאת אומרת, הוא כאילו רוצה שכל כך יאהבו אותו שזה יפתור לו את הטראומה מהעבר. זה לא יעבוד. יש לך טראומה, אתה צריך לפתור אותה עם עצמך. הזוגיות היא סוג של תוספת, היא סוג של חיזוק באופן יחסי. אבל אם אתה אומר, לא, אני איתו ואני עדיין בטראומה מזה ש... אני אתן לך דוגמה. נגיד לדוגמה אישה שגבר שלה בגד בה, פעם. ואז היא נפרדה ממנו ומצאה מישהו אחר. עכשיו, היא אומרת, מה היא אומרת? היא אומרת, תראה, אני רוצה להרגיש ממנו, היא בטראומה מזה שבגדו בה. אז היא אומרת, אני רוצה להרגיש ממנו שהוא אף פעם לא יבגוד בי. ולא משנה מה הוא עושה, היא אף פעם לא יכולה להרגיש שהוא אף פעם לא יבגוד בה. אין אפשרות כזאת. רק אם הוא יוריד לעצמו את הראש, אין אפשרות אחרת. וגם אז היא תגיד, הוא בוגד בי במחשבה שלו עם איזה נשמה אחרת, אוקיי? תמיד יהיה חיסרון. עכשיו, אז היא תגיד לך מה? אז אני, לא, אני צריכה שלא יהיה אכפת לי שהוא יבגוד בי? לא. את צריכה לרצות להרגיש שהוא לא יבגוד בך, אבל זה שאת בטראומה מזה שבגדו בך, את חייבת לפתור את זה לבד, את לא יכולה לפתור את זה איתו. אין אפשרות, אין אפשרות. את, בתוכך את צריכה לפתור את הבוט שלך עם עצמך. הכעסים שלך על אמא שלך, דוגמה, נגיד שאישה כועסת על אמא שלה, בוא ניתן הפוך, בוא ניתן דוגמה הפוכה. נגיד ש... גבר, נגיד, כועס על המשפחה שלו, לדוגמה. נגיד שגבר, נגיד, רב עם אמא שלו, ואז הוא מכיר מישהי, והוא רוצה שהיא תאהב אותו במקום שאמא שלו אהבה אותו. ואז האישה אוהבת אותו. אבל הוא רוצה, לא, אני רוצה שהיא תאהב אותי כמו שאמא שלי הייתה צריכה לאהוב אותי. עכשיו, אמא שלו הביא אותו לעולם, אז היא, כאילו, הוא מצפה שהיא תאהב אותו בלי תנאים וכו' וכו'. ואמא שלו, הוא גם מצפה שעד גיל 18 תגדל אותו בלי שום מאמץ. אז הוא אומר, אני גם רוצה שהאישה שלי תשרת אותי, תאהב אותי בלי שום מאמץ, תיתן לי בזה. למה? כי אמא שלו לא אהבה אותו מספיק. הוא אומר, תקשיב, אין לזה פתרון. אמא שלך לא אהבה אותך מספיק, תתקשר לליד, תקבע פגישה, תראה מה אתה עושה עם זה. אוקיי? איך אתה פותר את זה עם עצמך. אבל אשתך, היא לא יכולה לאהוב אותך, היא לא יכולה להחליף את אמא שלך. בעצם שאני אגיד לך, אז מה אני אעשה? אבל לא הייתה לי אמא, אבל הייתה לי ילדות קשה, לא הייתה לי אמא, אני צריך את אשתי בשביל, את הבת זוג, בשביל שהיא תפתור לי את החסך הרגשי. נכון, זה טוב מאוד, אבל ברמה מסוימת, אי אפשר ברמה מוחלטת. אם אתה רוצה, אם אתה רוצה יותר ויותר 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 ויותר, אתה אף פעם לא מלא, אתה צריך זה. מה שזה בעצם, מה שאני בעצם אומר, שלפעמים, אם הבן זוג לא מרוצה מהאישה או אישה לא מרוצה מהבן זוג, מה שאפשר לעשות זה פשוט להוריד את רף הציפייה. איך אתה מוריד את רף הציפייה? על ידי שאתה אומר לבן שלי, תקשיב, אני מבין שאתה רוצה להרגיש שאוהבים אותך בלי שום תנאים ובלי שום סיבה וזה הכי חשוב. אני מסכים איתך, אני מזדהה. הגבר צריך להזדהות עם האישה, האישה עם הגבר, לא משנה. אני מבין שאתה רוצה את זה, אני מבין שזה חשוב, אני מסכים שזה חשוב שבן אדם יאהב את עצמו בלי תנאים. אבל בשביל זה בן אדם צריך לפתור את הבעיות שלו עם עצמו. למה? כי אם הגבר, לדוגמה, יצפה שהאישה תמלא לו את כל החסרונות שלו, הרגשיים, גם אז האישה לא תהיה מרוצה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש גבר, או אישה, נגיד שהולך ללמוד לימודי מודעות, נגיד הולך ללמוד קבלה. נגיד, הולך, לא, נגיד הולך לחדר קוד, יוצא עם החברה נגיד. ושם אומרת, למה אתה כל הזמן יוצא עם החברה? למה אתה כל הזמן יוצא? למה אתה יוצא עם החברה? תכף אני אסביר לך לימודי קבלה, תראה איזה מתחבר. למה אתה יוצא עם החברה? למה אתה יוצא עם החברה? אז אין בעיה. מה הגבר יכול להגיד לה? אין בעיה. אני לא יוצא יותר עם החברה.
אבל כל מה שהחבר'ה נותנים לי, עכשיו את צריכה לתת לי. ריגוש, צחוק, שמחה, אני כל ערב איתם שלוש שעות, עכשיו אני רוצה שאת כל ערב שלוש שעות תתני לי ריגוש, שמחה, צחוק, כמו שאני, כמו שיש לי איתם. את יכולה לתת לי את זה? את מוכנה לתת לי את זה? אין בעיה. מהיום בערב אני נשאר בבית כל יום, כל סוף שבוע אני איתך, אבל כל מה שאני רוצה מהם את צריכה לתת לי. מוכנה לתת לי את זה? אם היא אומרת כן, אוקיי, אין בעיה, אני אומר לך, עוד יותר טוב. היא אומרת, לא, מה, השתגעת? איך אני יכולה לתת לך כל כך הרבה? אז אני צריך ללכת עם החבר'ה. תחליטי, את רוצה לתת לי, אני צריך את זה, הלב שלי רוצה את זה, מה את רוצה? אז היא תגיד לך, לא, אני רוצה שתוותר על זה שהלב שלך רוצה את זה. אז תוותרי גם את על זה שהלב שלך רוצה שאני אהיה איתך עוד שלוש שעות כל לילה. לפעמים תגיד, הרבה גברים לא צריכים את זה. אז אתה יכול, אז מה שאומרים, אז אומרים לה, וגם הרבה נשים לא צריכות, לא מפריע להם שככה וככה. זה דבר ראשון. וגם הרבה נשים גם לא מפריע להם הפוך. אבל דבר מסוים זה לא משנה, זה הגבר. הוא רוצה כל זה. עכשיו נתן לך דוגמה. נגיד, בוא נגיד כך, נגיד דוגמה של לימודי קבלה, נגיד. נגיד לדוגמה, לצאת עם החבר'ה, תגיד לו, בוא נצא יותר ביחד. אבל בוא נגיד כך, נגיד נושא של לימודי רוחניות. הגבר לומד לימודי רוחניות, כי הוא רוצה לדעת למה הוא חי, כי הוא רוצה להיות יותר מחובר לעצמו, וכו' וכו'. שאני נגיד אישה אומרת, מפריע לי שהוא הולך המון ללימודי רוחניות. אוקיי. את מבינה בכלל, אין בעיה. אני מהיום לא הולך יותר ללימודי רוחניות, מפסיק את כל העיסוקים שלי, אבל בואי תמיד לי מה יקרה פה. למה את חושבת שאני הולך ללמוד לימודי רוחניות? למה? כי אני רוצה להיות מאושר יותר, וכו' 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 וכו'. כי זה הרצונות שלי, כמו שלך יש רצונות, גם לי יש רצונות. עכשיו, אם אני מוותר, אם אני לוקח את כל הספרים בבית זורק, מפסיק ללכת, מפסיק לשמוע, מפסיק הכל, מה שיקרה זה שהרצון לא ייעלם, הוא פשוט יפנה אלייך. כל מה שאני מצפה משם, לקבל משם, אני פשוט אצפה לקבל ממך. אני עכשיו מצפה לקבל, שמזה שאני איתך, אני אהיה מאושר פי מאה, מזה שאני איתך אני אדע למה אני חי פי מאה, מזה שאני איתך אני אתקרב לאלוהים פי מאה, לא משנה מה, את יכולה לספק לי את זה? את מוכנה מעכשיו לספק לי את כל החסרונות הרגשיים שלי? אני תגיד לך, לא, תראה, אם אתה לא מאושר, אז אני לא יכולה... אז אתה צריך לספק את זה לבד. תגיד, לא, לא, ממך, ממך אני רוצה. ואם את לא תספקי לי, אני רוצה להתגרש ממך. אני תגיד לך, לא, תראה, אין אפשרות, אתה צריך לבד להתאמץ. אוקיי, אז אני מתאמץ לבד. אז גם את צריכה להתאמץ לבד. זה החיים, זאת אומרת להסביר לנכון, את צודקת. את רוצה שאהבו אותך בלי תנאים, שזה בסדר גמור. גם אני רוצה שאהבו אותי בלי תנאים. אבל זה לא צורך שגרתי, יכול להיות צורך שגרתי. זה לא צורך... הצורך הוא אותו צורך, הצורך הוא אותו צורך. הצורה של מילוי הרצון היא לא שגרתית. הצורה של מילוי הרצון היא לא שגרתית, אבל הצורך הוא אותו צורך. לא, אני אומר, סוג הצורך, נגיד, אומרת, בבניין הזה, יש פה 22 דיירים, אני לא מכיר אחד מהבעלים שהולך, יש לו צורך כזה, זאת אומרת זה פינוק, זה לא צורך אמיתי. זה נובע משימום, מבטלה, מפינוק. אוקיי. זה לא צורך בסיסי. כשאישה אומרת זה נובע משימום, מבטלה ופינוק, אתה יודע מה היא בעצם אומרת? שהיא משעממת, יוצרת בטלה ולא מפנקת את בעלה. אין בעיה, הוא מוכן, הגבר יכול להגיד לה, אין בעיה, אני מוותר על זה, את צודקת, אבל את השיעמום שלי את צריכה לפתור, את הבטלה שלי את צריכה לפתור, את הבינוק שלי את צריכה לפתור. בטלה נפתור. לא. עבודה, זה חרבות. בסדר, בסדר. אז את הבעיות שלך גם לפתור, לכי תקחי כדורים, לכי לאמא שלך תבלבלי לה את המוח. זה לא תשובה. בן אדם מפונק. רוצה לעשות דברים של פינוק, נכון? אין בעיה, מוותר על זה. אבל עכשיו את צריכה לפנק אותי כל יום. אני צריך, אני רוצה להרגיש שאני אלוהים. את עכשיו צריכה לגרום לי את התחושה הזאת. את יכולה לתת לי אותה? חלום, מה אתה השתגעת? מה אתה רוצה שאני... אז מה, השתגעת לגמרי? תגיד לה בסדר, אז תגיד לי תודה שאני לא מבקש את זה מאחרים. חוץ מזה, אני בטוח ב-100% שגם האישה, כל אישה או כל גבר, אם אני אגיד לו רגע, ומה שאתה מבקש זה כן שגרתי? בוא נבדוק כמה אתה מתלונן. מה איתך עם כל התלונות שלך? זה כן שגרתי, בוא נעבור על כל הדיירים בבניין. נכון שאף אחד מהדיירים לא הולך לכל סוף שבוע לא יודע למה, אבל בו זמנית,
בוא נבדוק את התלונות שלך לצורך העניין. בוא נראה מה את מתלוננת. למה כולם מתלוננים את התלונות שלך? גם לך יש תלונות של בית משוגעים. הרעיון זה להבין את מערכת הזה. יש שני בני אדם שיש להם רצונות שונים. מצד אחד אתה צריך לצפות שהזוגיות תביא לך את הרצונות שלך. איך את הרצונות שלך? מצד שני, אתה צריך לדעת שזה לא מוחלט. וכל אחד מבני הזוג צריך ליצור איזון בין כמה הוא רוצה מהבן זוג שמלא לו, ובין כמה הוא ממלא את זה בכוחות עצמו. אני אגיד לך יותר מזה, אני אגיד לך יותר מזה. נגיד שגבר מצפה מאשתו שתמלא לו את הרצונות. אני אומר לו, פי כמה אתה רוצה שהיא תהיה יותר טובה? פי עשר. אני אומר לו, אוקיי, אתה צריך, מה שאתה צריך לעשות זה לוותר על חצי, שהיא תהיה טובה פי חמש, אבל את החמש האחרים אתה הולך ועושה את זה בהתפתחות אישית. כי אם הוא יגיד, כן, אני מוכן לוותר במקום פי עשר פי חמש, אבל הוא לא הולך לטפל בעניין הזה בכוחות עצמו, אז הוא לא באמת ויתר על העשר, הוא פשוט אחר כך יבקש, הוא פשוט יבקש את העשר אחר כך. אין בעיה, מה אתה רוצה? פי כמה אתה רוצה שהוא יאהב אותך? פי כדוגמה אישה, פי כמה אתה רוצה שהוא יאהב אותך? פי 20, פי 100, אין בעיה. הוא יאהב אותך פי 50, אבל את פי 50 צריכה ללכת להתאמץ, לאהוב את עצמך בלעדיו. את מוכנה להתחיל לפתח את עצמך? כי אם את לא מוכנה להתחיל לפתח את עצמך, זה גם לא יעבוד. לא יעבוד, אין אפשרות כזאת. מה את חושבת? שכל ה-70 שנה הבאות, כל פעם שתהיה בדיכאון, אני צריך לפתור לך את הבעות שלך? או אופציית גירושים. או שאופציית גירושים. אוקיי, אופציית גירושים. ומה ייתן לך גירושים? נגיד, נגיד שאישה אומרת רוצה להתגרש, נגיד, ומה ייתן לך גירושים? אז היא אומרת, לפחות אני לא אצפה. זה מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, אני רעב. אני הולך לאיזה מסעדה. ואני נשאר רעב. אז הוא אומר, טוב, אני לא אפסיק, אני יותר לא אבוא למסעדה, אני אשאר רעב בלי המסעדה. עכשיו אתה תהיה עוד יותר רעב. מה, אתה מפגר? לא, לא הבנתי. מה זה אני לא אצפה? אתה עדיין תצפה, אתה עדיין תצפה, רק שלא יהיה לך מאיפה לקבל את זה. לא, לא, אז כבר אני אצפה מעצמי, לא מאחרים. יפה. אני יודע שיהיה מישהו אחר. יפה, אתה רוצה, את יפה, את רוצה שהזוגיות תצליח. תצפי מעצמך עכשיו במקום בלי הזוגיות. זה נכון. אבל שיש לי זוגיות, אז מה אני חי? כי סתם. בגלל שאני חי עם זוגיות, אז יוצא לפיות וזה, ואני אכזבות וכל העצות. אמת, נכון. אבל אם אני מתגרשת, נכון. מה שיש לי, יש לי מה שאין לי, אני מה שעשיתי. לא, קודם כל זה לא נכון, זה לא נכון, כי בן אדם שהוא בלי זוגיות, הוא או שהוא מיד מחפש זוגיות אחרת, או שהוא בדיכאון, ואז הוא מתקשר אליי, שנפתור את הבעיה. אוקיי, זה לא נכון, זה לא נכון. בן אדם שהוא בלי זוגיות, אז גם את מה שהיה לו טוב, רגע, אז גם מה שהיה לו טוב באופן יחסי אין לו. כל מיני. נגיד עכשיו מתלוננים שלא אהבנו אותם מספיק, לא עוזרים וכולי וכולי נגיד. אז ככה... בוא נדבר על הלא אוהבים מספיק, כי זה עיקר הבעיה. לא עוזרים וסתם. אז אין מה לצפות. אם אני לבד נגיד, לא צפה מהכיר שלא אותי. טוב את עצמך, אין לך... מה? הציפייה שאת רוצה שהוא יאהב אותך בלי תנאים, היא לא נוצרה מזה שאת איתו. את בתוך תוכך רוצה שאוהבו אותך בלי תנאים, גם בלי קשר אליו. בלי קשר אליו את רוצה שאוהבו אותך בלי תנאים. אלא מה? שעכשיו שאת בזוגיות, את מצפה שהוא ימלא לך את זה, אבל הרצון קיים גם בלעדיו. גם אם תהיה איתו בלעדיו, הרצון נמצא שם בכל מקרה. היא תגיד, כן. אבל כשאני איתו, אני נזכרת יותר בזה. אבל זה לא האמת. כי לפעמים בן אדם מתגרש, ואז הוא מרגיש בודד, והוא אומר, למה התגרשתי? כבר עדיף להישאר. לדוגמה. המסר הוא פשוט, תסתכל. נכון, זה לגיטימי לגמרי שאת רוצה שאוהבו אותך בלי תנאים. נכון. אבל את צריכה לדעת... או עם תנאים ויותר, זה גם יש. יש אופציה גם עם תנאים, אבל יותר ממה שאני מקבלת. סבבה. זה בסדר, זה בסדר. אני מוכנה שאוהבו אותי עם תנאים, אבל אני רוצה לשנות את התנאים. אני רוצה שיהיה יותר תנאים. אוקיי, תראה, אם היא אומרת אני רוצה שהתנאים מתאימו לי, זה כבר לא לעניין. למה לא? וכמו שבן אדם אומר, אני מוכן שיהיה רע, אבל אני רוצה לבחור אותו. אם אתה תבחר אותו, זה כבר לא רע. זאת אומרת, שאומרים, כי אם את אומרת, אני מוכנה שאוהב אותי בלי, עם תנאים, אבל לפי התנאים שלי, אז זה נקרא בלי תנאים. חייב להיות שיהיה בסוף איזה קונפליקט,
שמשהו שאת תרצי יותר וזה לא יהיה בתנאים שלו והוא לא יאהב אותך בלי תנאים. תמיד יהיה בסוף איזה קונפליקט. המפתח לשמור על הזוגיות במקרה כזה הוא על ידי שמסבירים לאישה נכון, יש לגיטימציה לרצ... אומרים לה תראי, בואי נראה מה האמת. האמת היא שמה שמפריע לך זה לא כמה פעמים את עשית כלים או אני... זה לא מה שאני... מה היא גם מפריע לך זה התחושה הרגשית שלך. של אוהבים אותך, של הסיפור. עכשיו, מה האמת? האמת היא שגם אוהב אותך, אבל גם את צודקת, נכון? לא אוהב אותך כמה שאת מצפה. ואני אומר, טוב, אתה רואה? אבל תראי, אם לא הייתי אוהב אותך בכלל, את צודקת. גם אני הייתי זורק אותך. אבל יש אהבה, ואפילו, וכדאי שתישאר, אבל זה שאת רוצה יותר אהבה וכו' וכו', את צריכה לנסות לפתור את זה בכוחות עצמך. זאת אומרת, מה זה, תראי לך, מה זאת אומרת לפתור את זה בכוחות עצמי? אלא תראי, להתחיל לעשות דברים שפתחו אותך, שסמכו אותך, ללמוד לימודי מודעות, להתקשר לאליה, לקבוע פגישה, דברים כאלה. לעשות דברים שמבפנים הביאו לך אהבה, כי אם את לא עושה דברים שהביאו לך אהבה מבפנים, אז את מגלגלת יותר מן אהבה לבן זוג. עכשיו, הרצון שלך באהבה הוא לגיטימי. אבל זה שמקור, זה שהמקור כוח היחיד שאת מקבלת ממנו אהבה הוא רק מהבן זוג, זה לא לגיטימי. זה שאת רוצה אהבה בתנאים, לגיטימי. זה שאת רוצה שבוע אותך יותר, לגיטימי. הכל לגיטימי. את אומר לה, אבל את יודעת למה את רואה כל כך שחור בעיניים? כי אין לך שום מקור הכנסה אחר, אין לך שום מקור אהבה אחר. את כל האהבה שלך לעצמך מייצרת אותה סביב הזוגיות, ילדים, זוגיות, ילדים, בן זוג, ילדים, בן זוג, ילדים. אין לך עוד משהו נוסף משל עצמך. יש לך משל עצמך עוד משהו שמשמח אותך? לדוגמה, יכול להיות גבר נגיד, שהוא נגיד לומד לימודי מודעות או משהו, והוא את האהבה שלו משיג מתוכו באמצעות לימוד, באמצעות התבוננות, באמצעות משהו. אבל האישה... אבל האישה לצורך העניין לא לומדת נגיד לימודי מודעות או משהו כזה, אז מקור הכוח היחיד שלה הוא בעצם הבן זוג. לכן היא מרגישה כל כך רע, כי היא מצפה שהוא יביא לה הכל. ברמה העובדתית, נגיד אפשר לשאול את האישה, ברמה העובדתית, יש לך עוד דברים בחיים שגורמים לך לאהוב את עצמך? תפתחי אותם. אם היית לבד, מה היית עושה? אוקיי, אם הייתי לבד, הייתי אוהבת את עצמי, הייתי מוצא דרך לאהוב את עצמי, אוקיי, הייתי יוצאת יותר עם חברות, לא, לא, אוקיי, אז תעשי את זה יותר, תעשי את זה יותר. אין לזה פתרון אחר. אז היא תגיד, רגע, אז אם אני כבר אעשה את זה, בשביל מה אני צריכה איתו? נכון, אם את תלכי רק עם חברות, וכל מה שאת צריכה תשיגי את זה בחוץ, באמת לא תצטרכי את הזוגיות, זאת האמת. אז עושים שוב איזה סוג של איזון. חלק מפה, חלק מפה, אבל ברמה עובדתית, הרבה פעמים, כל הציפייה של האישה זה שהגבר ייתן, או כל הציפייה של הגבר זה שהאישה תיתן. עכשיו אני אגיד לך משהו, אישה שאומרת, אבל אף אחד בבניין אין לו את הרצונות שלך. אבל גם אף אחד בבניין אין לו את היתרונות שלך. כי אם לגבר היה עכשיו משהו מאוד טוב, היא גם אומרת אני לא רוצה אותך כי לאף אחד בבניין אין. לא, על הטוב היא לא מתלוננת. נכון, אבל יש גם דברים טובים שאין אותם לאף אחד בבניין. למה אני הוספתי את זה? כי הסיבה שהאדם מחפש את עצמו, נגיד בלימודי רוחניות לצורך העניין, זה בגלל שיש לו איכויות נוספות. זאת אומרת, אם הוא היה בן אדם פחות חכם, פחות זה, פחות זה, פחות זה, נכון שהוא לא היה הולך להתפתחות עצמית נגיד, אבל מצד שני, גם כן היה לו פחות איכויות אישיות, ואז זה היה מתבטא בזוגיות. זאת אומרת, אם מישהו הולך ומחפש את עצמו, זה בעצם אומר שיש לו גם איכויות מסוימות שמתבטאות בזוגיות. לכן זה אחד מול השני. תן סיכום של כל מה שהבנת. סיכום מה שהבנתי. תן לי לסכם. מה שאני מנסה לומר, רק אסכם אותה, מה שאני מנסה לומר שיש פה איזה מערכת חוקים שהזוגיות אמורה לעבוד לפיה. אוקיי? וברגע שזוגיות לא מצליחה בכל מקרה, באים אליך זוג לגישור, ייעוץ, תיווך, בלבולי מוח, הגבר בא לבד, האישה בא לבד, לא משנה מה. מה שצריך לבדוק זה קודם כל לראות עד כמה הגבר או האישה מבינים בכלל את החוק
שאמור, שלפיו אמורה לעבוד הזוגיות. מה החוק? וכל שברור להם החוק הזה, ו... שיש להם מקורות הכנסה נוספים. מה זאת אומרת מקורות הכנסה נוספים? שהגבר יש לו סיפוק רגשי במקורות נוספים, ושהאישה יש לה סיפוק רגשי במקורות נוספים. כי אם זה יהיה רק 100% רוצה מהזוגיות, עבוד. ואם זה בכלל לא רוצה שום דבר מהזוגיות, גם עבוד. עכשיו אני אוסיף לך עוד דבר, שכל מה שאמרתי עכשיו נכון לגבי כל דבר. כדי ליהנות ממשהו, במשחק, אתה צריך, כדי ליהנות ממשהו, אתה צריך לחוות אותו כמשחק. כי אם אתה תתייחס אליו יותר מדי ברצינות, הוא יתחיל להימאס עליך, כי אתה תרגיש שאתה תלוי בו. תגיד שבן אדם יגיד, בשביל מה אני משחק ששבש? מה זה נותן לי? הוא לא ישחק ששבש בכלל. ואם הוא יגיד, אם אני לא אצליח בששבש, החיים שלי ירסו, הוא גם לא יענה לשחק ששבש. אז הוא גם צריך לייחס משמעות לששבש, אבל לא יותר מדי. תמיד זה ביוק אותו דבר, זה נכון לגבי כל תחום. זאת אומרת, מה שבאתי לומר שכל מה שאמרתי לך מהכפלה, זה נכון לגבי תחום. יש מקום עבודה. אם יהיה לך מספיק כסף, אתה לא תלך לעבוד. ואם אתה תגיד, אני רוצה שיתנו לי פי 100 מזכורת ממה שלומדים לי, גם אז אתה לא תלך לעבוד. זה תמיד על האמצע. כדי ללכת לעבוד, אתה צריך גם לרצות את הכסף, ועדיין כדי להצליח, אתה גם רוצה שישלמו לך, אבל פחות או יותר זה לפי מה שמשלמים. אתה יכול לרצות קצת יותר, קצת פחות, פה ושם. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא מספיק לי, מה הם נותנים לי 1,000? אני רוצה 100 מיליון. אוקיי, אז אתה טיק טק, אתה לא תהיה שם יותר. ואם אתה תגיד, אני בכלל לא רוצה שום דבר, אתה גם לא תהיה שם יותר. לכן, באתי לומר שמה שאמרתי לך, המוחלט והיחסי, זה נכון לגבי כל דבר. עכשיו אני אגיד לך את זה עוד יותר מופשט. אם אתה יש לך אהבה, אם יש לך מוחלטות בתוכך, שלמות מוחלטת בתוכך, אתה לא יכול להיות בקשר עם שום צורה יחסית. ואם אתה תצפה בצורה יחסית למלא אותך בצורה שלמה, אתה גם לא יכול להיות בקשר עם שום צורה יחסית. כדי להיות בקשר עם צורה יחסית, אתה צריך להגיע למצב שאתה רוצה את היחסי, דיינו, אתה לא שלם באופן מוחלט, אבל בו זמנית אתה רוצה את היחסי ולא באופן מוחלט. כי אם אני נגיד, אתה רואה דוגמה נגיד שולחן. אם אני אוהב את השולחן באופן מוחלט, אני לא אראה אותו יותר, כי אני לא יכול לחשוב על משהו חוץ ממנו. אם אני לא יכול לחשוב על משהו חוץ ממנו, אז אני כבר לא יכול לחשוב עליו. ואם אני אסנה את השולחן באופן מוחלט, כי אני אגיד, אני בכלל לא צריך את השולחן, אז אני גם לא אחשוב עליו. זאת אומרת, אני גם צריך לרצות אותו, אבל לא לרצות אותו יותר מדי. אז אני יכול לחשוב עליו, אבל אם אני ארצה אותו יותר מדי, אני גם לא יכול לחשוב עליו, כי אני אחשוב רק עליו. אני אחשוב רק עליו, אני כבר לא יכול לחשוב על שום דבר. יש פה משחק של יחסים במוחלט. כאילו זה הכל לבושים של איזה משחק של יש מהן. תבין, זה בסוף משתלשל, אני רוצה שהוא אהב אותי יותר. יש לזה איזה סוג של השתלשלות כזאת. אוקיי? תן סיכום שלך. ואחרי זה שתי שאלות, יש לי שתי שאלות. על זה? כן. אוקיי. או שעכשיו נעשה את זה מתן. דבר. השאלות או הסיכום? סיכום. לא, שאלות. למה שאלות לפני סיכום? לא יודע, מה שאתה... כי השאלות זה יותר מחויב מאשר הסיכום. אוקיי, מה השאלות? שאלה, רק פשוט לחדד. נגיד האמרה שאבא שאינה צליה בדבר, אהבת דוד ונותן, נגיד כתוב במקורות. אוקיי. כן, לדוגמה של אהבה שאינה תלויה בדבר. דבר, דבר, תמשיך. אז השאלה היא, אז לפי מה שאני לא מבין עכשיו... אין לו מציאות של... שאלה, אבל שלא יכול להיות דבר כזה. נכון. כאילו, או שאין קיום... נכון, אהבה שאינה תלויה בדבר מבטלת את הישות של שני... של האוהב והנאהב. אם זה לא תלוי בדבר, הם מתאחדים ואז שניהם לא קיימים. אז מה בכל זאת? אבל לא כתוב שבכל זאת. באופן יחסי לאחרים, מה אז כתוב? אוקיי, אז תשאל את מי שכתב. הלאה, מה השאלה הבאה? איזה שאלה הזאת אבל כתוב? אז טיפיק תמחק, מה זה כתוב? באופן יחסי. לא, אולי יש מנגנון אחר שהוא כזה. מה זה אינה תלויה בדבר? מה זה אינה תלויה בדבר? אולי יש עומק מסוים ש... תקשיב. זה רק כוונת השאלה שלי, לא מצדק. אני מסביר לך שיש עומקים מסוימים שבאופן יחסי אינה תלויה בדבר חיצוני, אבל תלויה בדבר פנימי. נגיד, אבל עדיין תלויה, אינה תלויה בדבר, אבל תלויה במשהו אחר. כי אם היא לא תלויה בשום דבר, למה אוהב אותו? סתם אוהב אותו, אז שאהב מישהו אחר, למה דווקא אותו? אהבה דוד ויונתן, למה דוד אהב את יונתן? כי הוא מרגיש זהו, זהו. אה, זה סיבה. לא. אז זה סיבה. אם זה בלי שום סיבה, למה אוהב אותו? שאהב מישהו אחר? לא, אבל כי הוא צדיק. אז הוא צדיק, אז אם סיבה, אז זה תלוי בדבר. אתה תמיד תלוי בדבר, מה זאת אומרת? ברור שזה תלוי בדבר.
אני אוהב את עצמי. תלוי בדבר? ברור. אתה אוהב את עצמך כי... תראה, בלי שום סיבה, כן. אתה לא יכול לאהוב את עצמך. כן? אי אפשר. אתה לא אוהב ולא שונא את עצמך. אם אתה הולך למקום שאין בו שום סיבה, שום שיפוטיות, אתה לא אוהב ולא שונא את עצמך. ואז אני אוהב את עצמי ותקר אותו דבר? כן. ואז אתה לא תדע שאתה קיים בכלל. כן, אם אתה בלי שום שיפוטיות, אתה לא מבדיל בינך לבין הקיר, ואז אתה לא אוהב ולא שונא את עצמך. כן, כן, כדי לאהוב את עצמך, אתה צריך שיפוטיות. אתה צריך להגיד, אני יותר טוב מרע. אפילו את עצמך, כל מה שאמרתי לך קודם לגבי לאהוב את עצמך בלי סיבה, גם זה לא מדויק, כי אי אפשר לאהוב את עצמך בלי סיבה. בלי סיבה אתה לא אוהב ולא שונא את עצמך. כל מה שאמרתי מההתחלה, תאהבי את עצמך בלי סיבה, תאהב את עצמך בלי סיבה, זה לא באמת, אי אפשר לאהוב את עצמך בלי סיבה. גם על זה יש פרטים בספר. Okay. אי אפשר לאהוב את עצמך בלי סיבה, בלי שום סיבה אתה לא יכול לא לאהוב ולא לשנוא. אם אתה מתחיל עם סיבות, אתה גם אוהב וגם שונא. אוקיי, מה השאלה השנייה? השאלה השנייה, ש... המערכת היחסים האיזונית, כאילו איך היא עובדת, אני לא יודע איך זה עובד בכלל. אתה שואל מי מחליט בסוף כמה בן אדם רוצה שאהבו אותו מבפנים? כן, האיזון. לא, כן, האיזון. אבל בסוף, איך אני אחליט? זה גם משתנה מהדבר. איך אני אחליט כמה אני רוצה בחוץ כמה בפנים? איך אני אחליט כמה אני אוהב את עצמי עם תנאים כמה בלי תנאים? איך אני אחליט? מה נכון ולא נכון? זה כמו לשאול, זה כמו לשאול מי מחליט אם ירד גשם או יש שמש. זאת אותו שאלה, או במילים אחרות, אין לזה תשובה. סתם, יש לזה תשובה. לפי, אתה יודע מי מחליט? לפי מה שהוא יודע, לפי מה שהוא מבין. מי מחליט מה הוא יודע ומה הוא מבין? לפי מה שהוא רוצה, מי מחליט מה הוא רוצה? לפי מה שהוא מרגיש, מי מחליט מה הוא מרגיש? לפי מה שזה, מי מחליט? בסוף, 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 אין תשובה. לא, לא. אין תשובה מוחלטת, ואם אתה רוצה תשובה מוחלטת, אין שאלה. אתה בעצם שואל, אבל מי בסוף יחליט כמה זה יאהב את זה וזה יאהב את זה, כמה... איך היא יכולה להחליט טוב? אוקיי, זה אני אלך לפתור בלי תנאים, וזה אני רוצה עם תנאים. איך בסוף תחליט על איזה תנאי להתעקש ועל איזה תנאי לא להתעקש? איך בסוף תחליט? אנחנו לא יוצאים השאלה. כן, נגיד כאילו עושה אזן איזון. שוב, אני מתבייר, אתה צודק. מבחינתי עכשיו זה מאוזן. ככה זה לא דומה, ככה זה מאוזן. כי יכול להיות בן אדם לדוגמה, שאומר, אין בעיה, אני מוכן לאהוב את עצמי בלי תנאים, אבל יש תנאי ספציפי, שזה אני לא רוצה זוגיות, למרות שאני אוהב את עצמי בלי תנאים. נכון. אז מי מחליט לך דווקא תנאי הזה, למה לא תנאי אחר? זה כמו לשאול, לפי מה אלוהים מחליט איך לברוא את העולם? אבל זה לא אומר שאני לא יכול לתת למישהו, אני לא יכול לתת לו רצפט. אין רצפט, אין רצפט. הרצפט זה לפי, אין רצפט. הרצפט, מה שאתה כן יכול לתת לו, זה אם היה רצפט, זה כבר לא היה משמעות לחיים. אז הכל סובייקטיבי לחלוטין. נכון. אבל, נכון. אז משחק בסובייקטיבי. נכון, אבל כשאתה גורם לבן אדם להבין יותר טוב את התהליכים, הוא גם נהיה יותר מאוזן. זה גם לא טוב שאם זה מאוזן. בגלל שאמרתי עכשיו זה לא מאוזן. אם זה מאוזן, זה גם אתה עוד פעם אתה עוצר, לא? כל עוד במשחק יש... אני אסבר לך משהו. כשאחד רוצה מהשני יותר מדי, יש שניים, או שהזוגיות נפרדת כי אחד לא רוצה מהשני שום דבר, ואז הוא אומר, אני לא רוצה אותו יותר, אני לא צריך אותו יותר. או שהוא אומר, אני רוצה יותר מדי. או שהוא אומר, אני רוצה יותר מדי. אתה רוצה יותר מדי, אתה צריך, אין בעיה, תמשיך לרצות יותר, אבל אתה חייב ללכת לעבוד בעוד עבודה. כמו נגיד שבן אדם בא, עובד, נגיד, אצל מישהו, ואז הוא אומר לו, אני רוצה עוד כסף, עוד כסף, עוד כסף, עוד כסף, הוא אומר, תראה, אני לא יכול לתת לך. אתה רוצה עוד כסף, אחרי העבודה, לך תעבוד עבודה נוספת. זה הכל. אותו דבר, אתה אי אפשר, אתה בן אדם נגיד אוכל במסעדה. הוא אומר, אני לא סבדתי, אז תזמין עוד מנה. תשלם על עוד מנה. לך לעוד מקום, תאכל עוד משהו, תאכל לפני, תאכל אחרי, מה אתה רוצה? מה, מסעדה, אתה לא תאכל שבוע ואתה תגיד למה אני לא סבא במסעדה? שילמת 100 שקל, למה אתה רוצה להיות סבא למה שלא אכלת שבוע? אי אפשר, אתה לא, אם יש לך רצון כל כך גדול, אי אפשר למלא לך אותו ב-100 שקל. הוא אגיד לך, איזה מסעדה מגעילה הזאת, איזה חרה של מסעדה, אני הייתי רעי, אני שבוע שלם לא אכלתי, באתי למסעדה ונשארתי רעב, תראה איזה מסעדה גרועה. לא, זה לא מסעדה גרועה, זה פשוט אתה גרוע שאתה מצפה מעבר למה שאתה יכול לקבל. ומה? אבל כתוב בשלט, אכול עד שתשבע. נכון, אכול עד שתשבע, נכון, אבל במסגרת ההיגיון, לא במסגרת אין היגיון, אתה כבר מעבר, אתה צריך, אתה יש לך בעיה רפואית, אתה צריך... זה קשור במובן שבן אדם שיש לו חיסרון גדול, הוא צריך למלא את זה מבפנים.
אתה שואל איך זה קשור לשאלה שלך לפי המחליטים. כן, אני... זה כבר עניתי לך את הזמן, אין לזה תשובה. אני מנסה להבין את המנגנון האיזון. עכשיו, אני מבין שמוחלט אתה לא יכול לקבל. אין איזון. היחסי אתה יכול לקבל. איפה המנגנון של היחסים? תשובה. זה כמו לשאול איפה המנגנון שמחליט איך המציאות תשתנה. תקשיב, תתרכז טוב טוב. אתה שאלת שאלה, התשובה היא כזאת. אני יכול... התשובה היא כזאת, זאת התשובה. אתה מגיש שמה מפריע לי בזה גם? למה אני שואל את זה? כן, כי אתה אומר... אני מבין שזה סוג של עונה, כאילו לא נתתי תשובה. כאילו, אמרתי את זה ככה, אבל זה לא בטוח שזה יפתור גם. נכון. נכון? לא בטוח שזה יפתור. נכון? כי יכול להגיד נכון... אם זה יפתור, זה בכלל תלוי... סתם, זה תלוי במשהו, אני לא יודע עוד. נכון. נכון. זאת האמת. נו, אז... אתה רוצה תשובה, נכון? נו. אתה רוצה... אבל מי בסוף מחליט אם היא צריכה לפתור את זה בפנים או צריכה לפתור את זה בחוץ? נגיד. לא. תבינו. תשובה. כל תשובה שאני לא אתן לך, לא תספק אותך. אתה רוצה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת? תהיה אמיתי באופן מוחלט, תראה שאין שאלה. אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אין לי תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אז במצב לא מוחלט? כי כל תשובה שאני אתן לך, אתה... אוקיי, אז מה עושים במצב לא מוחלט? מוסיפים אינפורמציה. זה כמו לשאול מי מחליט כמה אני רוצה לאכול גלידה. מי מחליט כמה אני אוכל גלידה? יכול להיות שאני פתאום אגיד אני רוצה לאכול עד שאני אחנק ויקיא, ויכול להיות להגיד לא בא לי לאכול גלידה בכלל. מי מחליט כמה אני רוצה לאכול גלידה? לפי איזה חוק? כשאתה אוכל גלידה, לא רוצה יותר. מי מחליט שאני לא רוצה יותר? למה לא עוד כפית? למה לא פחות כפית? מי החליט? זו אותה שאלה. אתה יכול להגיד, תראה, למה לא רוצה לאכול גלידה? כי זה הספיק לו. למה זה הספיק לו דווקא פה? למה לא הספיק לו עוד כפית? אז תגיד, כי משהו מסוים. דוגמה, נגיד שאני אקח כוס ומלא מים. למה עד פה? כי זה גודל הכוס. אוקיי, ולמה הכוס לא יותר גדולה? ומי החליט שזה יהיה גודל הכוס? תבין? זאת אומרת, גם יביאו מדד, אבל אם תלך עוד סיבה, ולמה זה גודל הכוס, ולמה זה גודל הרצון, ולמה זה גודל התשוקה, ומי מחליט כמה הוא משתוקק, ומי מחליט, מי מחליט, מי מחליט, אין לזה תשובה. אז אומר, מה זה אומר אתה לזה תשובה? אני כבר רוצה לדעת מי מחליט. אוקיי, אתה רוצה עד הסוף? אם תהיה אמיתי, אתה תראה שאין שאלה. טוב, בסדר. אה? בסדר. הבנו את הנושא.